בזמן האחרון יש כל הערבים שדוקרים יהודים. לפני כמה חודשים היה גם יהודי שדקר יהודייה במצעד הגאווה. הממשלה שלי דוקרת אותי כל היום, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? אנחנו סיימנו תפקיד פה ו... לא, זה לא השאלה. בוא נסכם, עזוב, זה לא מפריע לי הדקירות שלהם. מי שצריך לטפל בזה, יטפל בזה. לא, זה לא השאלה. השאלה זה כאילו שיהודי דקר יהודייה, הם תפסו אותו, לא ירו בו, והערבים הם יורים בהם. מה ההבדל ולמה? בתוך הכאוס. זה מה שקורה בתוך, בתוך הכאוס. אז למה בתוך הכאוס הם לא ירו ביהודי? יש לך תשובה? מקריות. לטעמי היה צריך, לא רוצה להגיד, אבל היה צריך. טוב, אוקיי. היו הרבה מאוד אנשים שם שאולי חששו לפגוע בחפים. נראה לי שצריך להבין, צריך ידע, צריך ידע קרבי כדי להבין אם זה אפשרי בכלל לנטרל מחבל במצעד, בשלט. לא? לא יודע. לא. היית קרבי? אתה חושב שיש משהו בזה שזה לא אותו דבר ליהודים וערבים או אין? לא, אנחנו חושבים שזה צריך להיות אותו דין ליהודים וערבים שעושים את... כשכל שאר התנאים שווים, לא צריך להיות הבדל בין יהודים וערבים. אוקיי, זה מה שצריך להיות. את חושבת שזה באמת ככה או לא? קשה לי להגיד בגלל שאני מבינה שאני לא מבינה את השיקולים בשטח. אוקיי, אם מה שקורה עם כל הדקירות מערבים ליהודים שיורים בהם, והיה מקרה בקיץ שהיהודי דקר יהודייה במצעד הגאווה בירושלים ולא ירו בו, עצרו אותו, מה ההבדל? למה? למה היה ההבדל? למה היה ההבדל בעיניי? כן. אני חושב שיש שוני בגישה, בתפיסה בין אנשים במדינה, בין מחבלים יהודים למחבלים שהם לא יהודים. אתה חושב? אוקיי. אז אתה חושב, נגיד שהיה, אני לא מדמיין למה יכול להיות, אבל נגיד, יהודים הורגים יהודים, מנסים להרוג יהודים, זה היה, כאילו, יהיה ככה? כאילו, הם לא ירו בהם? אתה שואל אותי אם צריך לעשות את זה? לא, השאלה זה למה יש הבדל, או אם יש הבדל, ואתה אומר שכן יש הבדל, אז אתה חושב שזה ימשיך, כאילו נגיד... שההבדל יימשך, שימשיך, כן. אני חושב שההבחנה הזאת, אני חושב שההבחנה הזאת יימשך, כן. אוקיי, למה? למה? בגלל שככה אני רואה שהדברים מתנהלים במקום הזה, אז יש הבחנה ברורה מאוד בין מחבלים ומפגעים יהודים ומחבלים ומפגעים לא יהודים, למרות שאני חושב שנקיטת האמצעים כלפי מחבלים משני הצדדים היא זהה, זאת אומרת... כן, מה? היא זהה, אנשים בסופו של דבר נענשים פחות או יותר באותה צורה. אז מה אתה חושב שצריכים לעשות עם מישהו? שמישהו לא חושב אם הוא יהודי או ערבי, מה צריכים לעשות? לסכן, לנטרל את האירוע, אני לא חושב שזה... לנטרל זה אומר לראות. אני לא אומר שזה צריך לראות, זה מה שצריך לנטרל. אם זה האמצעי שעומד, זה לא משנה מי המפגע, אם בסופו של דבר... זה מוביל לסכנה לחיי האדם, צריך לנטרל אותו בכל האמצעים הנדרשים. כמובן שהמטרה היא לא להרוג אותו. כי אי אפשר להרוג כל בן אדם. לא עושים את זה. שהיית בצבא היית או... היית במצב כזה? במצב של... שראית דבר כזה או... לא. לא. There, in the last few weeks, month, there's been stabbings of Jews. And in most of the times, the police or the army shot the Palestinian. Last summer at the gay pride parade in Jerusalem, there was a Jew who stabbed another Jew, but they didn't shoot him. Right. Why is there a difference? Why when a Jew stabs another Jew, they get stopped by physically, but when an Arab stabs a Jew, they're shot? Well, I think that it's simply completely different situations, because when it's like all that gay thingy, so there is a lot of security and police and everything, and they do secure the place, so there are a lot of cops, so they can immediately get him under control and just get him arrested.
and everything, and getting someone into custody when he's just going on a killing streak and he's trying to massacre people, and there isn't there aren't so many cops there to secure the entire place, so it's a lot harder. So the first thing you do is just take your gun out and just shoot him. Okay. Do you think, in your opinion, this is your opinion, do you think, though, that people here treat the situations differently? If a Jew stabs a Jew or if an Arab stabs a Jew, they see it in a different way. Well, I think they do see it differently, but it's just a matter of opinion. Because in my opinion, I mean, both of them are murderers and both of them should be treated in the same way, in the same means. But in the meantime, it's not that way, and things are different. So I think that right now they are treated differently, but they should not be. They are treated differently. How do you think they're treated differently? For instance, there is all those Arabs and Muslims that just stab or kill. So they're arrested, and there's an article in the news all around the world, and then just everyone forgets about it. But for instance, when a Jew stabs a Jew, so we all remember it, and we all call it something very important, something major that we should all remember as something that should be changed, and it's almost gone into a routine that an Arab just goes and stabs some Jew. Oh, so you're saying it's actually worse when a Jew stabs a Jew. Yeah. You remember it more. Yeah. Okay. אם כל מה שקורה עם הפלסטינאים שדוקרים יהודים, והיה מקרה לפני חצי שנה, שנה, שיהודי במצעד הגאווה בירושלים הרג יהודיה. היהודי, הם קפצו עליו ולא ירו בו, הפלסטינאים הם יורים ישר. למה יש הבדל? זו השאלה. א', הם לא יורים ישר. אוקיי. אחרי שזה... כשהמצב התגבר, אז החליטו לראות, כנראה לראות ישר. ועדיין לא יורים לכולם. עדיין לא יורים לכולם. לא יורים לכולם. אוקיי. תלוי באיזה מצב. אז אתה חושב שזה מאוד תלוי במצב, או יש משהו גזעני פה? לא, גזעני בטח שלא. יש הסלמה אצל מהצד של הערבי, ואז אין ברירה, וגם לא תמיד יורים על מנת להרוג. Okay. So, with all the stabbings that have been going on, Palestinian stabbing Jews, and there was also a stabbing at the Jerusalem Pride last summer of a Jew who stabbed a Jew. For the Jew, they stopped him. They physically tackled him. For the Palestinians, they shoot. Yeah. Why is there a difference? I think Israel is really easy on the finger with Palestinians. Sad to say, but I think they're considered second-class citizens. Well, if they're citizens at all. Well, most of them, yeah, were Palestinians and not from Israel. It's, well, in one word, it's racism. You think? Okay. One word. So you think if there was an outbreak of violence from Jews to Jews, it wouldn't be the same? No. Okay. זה שעם כל הדקירות בפלסטינאים ליהודים, והיה הדקירה במצעד הגאווה בירושלים בשנה שעברה. ואצל יהודי על יהודי, הם תפסו אותו ולא ירו בו, ושזה ערבים, יורים בהם. אז השאלה היא מה ההבדל, למה? למה זה ככה? מה ההבדל? כן. וואו, זה באמת שאלה קשה. אני חושבת שאין הבדל, אני חושבת שלא צריך להיות הבדל, ואני חושבת שהגישה הזאת של לראות כדי להרוג היא לא הוגנת ולא נכונה בכל מקרה. אז אני חושבת שמה שהיה במצעד הגאווה הוא הדבר הנכון לעשות אותו, ולא מה שקורה עם המחבלים בארץ. אני חושבת שאם צריך, וזאת הדרך היחידה לפתור את הבעיה, אז אפשר לראות, אבל יש פה איזושהי מין התנהגות מוזרה כזאת של ממש לראות בשביל להרוג, וממשיכים לראות ממש כמה כדורים עד שהם רואים שהם חיסלו לחלוטין, שלא לדבר על הלינצ'ים, אז אני מאוד נגד זה, ואני חושבת שחבריי פה מסכימים? יש לכם מה להוסיף? לא, היא אמרה הכל. אוקיי. השאלה זה בעצם, זה לא אם זה מצדיק או לא מצדיק, השאלה פה זה... יש הבדל. אם יש הבדל שיהודי דוקר או ערבי דוקר, ושיורים בו, כאילו, ואם צריכים לראות בהם. נכון, אבל כשיורים בך, אז אתה לא יכול לראות.
כן צריכים? כן, רגע, כן צריכים לראות או לא? כשהיה שטיסל, עוד לא היה החוקים האלה שיורים. עכשיו יש את החוקים האלה. לא, ברור שהיה חוקים. אף פעם לא רצחו מחבלים כמו שעכשיו. היו מכניסים אותם לכלא, היה מתחיל שיטת דלת מסתובבת. אבל עכשיו אין חוכמות. אז למה את חושבת שעכשיו? היד קלה על ההדק. לדעתי, מגבוה נתנו אישור להרוג. כן? אוקיי. וזה מדביק להרוג מישהו שדוקר או לא? כאילו... קטונתי, אם אני הייתי במצב הזה, אני לא יודעת מה הייתי עושה. הייתי משתדלת להגן על עצמי בכל אמצעי ש... לא מצדיקה אף אחד. רצח זה רצח זה רצח. הבא להורגך השכם להורגו. לא מחלק לאף אחד להיות בסיטואציה. קשה להגיד עם תמם. מה צריך לעשות? סיטואציה מחריבה. מזה, אם הורקים לערבים את הבתים, צריכים להרוס גם ליהודים האלה שאלה, איך קוראים להם? כן, הרגבעות, שם הרגבעות, אלה שהורגים. אגיד לך את האמת? אמנם אני יהודיה. זה סיים לי את האמת. אבל הרוע בא מאיתנו ולא מהם. אוקיי, רגע, מה אמרת? מה אמרת על זה? The question is, Isai Schlesel stabbed a Jew who was at the gay pride. The police arrested him. They tackled him, arrested him. Fadi Alun stabbed a Jew. The police shot him on sight. Why is there a difference? Because people in the gay parade don't walk around with guns in their pink underwear. Me as being gay is one of them, so... I don't have pink underwear either. Mm-hmm. I don't have pink underwear. Come on, really? I don't wear any underwear, so, but this is irrelevant. The relevant thing is that people who go stabbing gay people in gay parade will not find anybody with a gun to shoot them. If they would, they would shoot them, for sure. Yeah. I have no doubt about it. So you don't think it's an issue of racism? No, I would shoot him on sight. If I had a gun at that point, mm-hmm. I would blow his head. Regardless, another thing, I'm not sure people even know who's the guy stabbing. I mean, if somebody will stab me in the street, it can be anybody. It doesn't matter. Meaning you're not gonna be standing there with a knife for everyone to see. Exactly, you can never know who's the guy. It can be an Arab posing as a Jew or a Jew posing as an Arab. Everybody has a reason to do what they do, and everybody tries to live, and everybody tries to pin it on somebody else, and the situation is complicated. So if somebody comes to stab me, I don't mind who it is. If I have a gun, I shoot him. If somebody goes to a place where there's a Olympiada, I don't know, like a bus station. Yeah, a place where you get a lift. And you shoot 17 people, and you make all the noise around where people go with guns in their pockets, don't be surprised that you're being shot. Mm-hmm. And again, if it was me, I would shoot anybody stabbing anybody on sight.